בשבוע הבא יצוינו יום הזיכרון ויום העצמאות, אירועים הקדושים בטקסים ממלכתיים. אם אתם רוצים לצאת מהממלכתיות אל שיח מאתגר יותר, אנו מציעים לכם לקחת חלק בטקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני המשותף, שמארגנים תנועת לוחמים לשלום ופורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני. הטקס יתקיים ביום שלישי בערב, 21 באפריל, בגני התערוכה בתל אביב. יום למחרת יתקיים טקס הדלקת המסועות האלטרנטיבי שמארגנת תנועת יש גבול. בטקס שיתקיים ביום רביעי בערב בירושלים, ידליקו פעילות ופעילים חברתיים מסועה לישראל צודקת ושוויונית יותר. מומלץ לקחת חלק.